ועכשיו לסרטון מקומם, רבנית עם טלית וקבוצת מפגינים מאנגליה, קיימה הפגנת תמיכה למען תושבי עזה, ובמהלכה אמרו קדיש לזכרם של 60 המחבלים שנהרגו במהלך האירועים בגדר המערכת. כך זה נראה.50 of them were identified as Hamas officers by the leader of Hamas. Look, it's all over here. Salah al-Badawi says openly, 50 of those kills on Monday were Hamas officers. Next time somebody dies, it's on you, and it's on you, and it's on you, and it's on you. Shame on you! Shame on you! כן, מדהים לראות איך באמת אנגלי הוא זה שבא ומציג את הנרטיב הישראלי בהמשך למה שדיברנו על ההסברה. הפתרון הוא פשוט לכל אותם צדקנים ולכל אותם טהרנים שיבואו לרצועת עזה. למה לשבת על הדשא בלונדון ולקרוא את הקדיש בקול? שיבואו לרצועת עזה, הרי שם אנשים חפים מפשע, אוהבי אדם, שיגיעו בתור יהודיות עם הטלית, ולדעתי, מאותו רגע לא נצטרך להסביר שום דבר. זה פשוט מדהים, דנה, תשמעי, אומר דובר חמאס בצורה פומבית, ש-50 מתוך 62 ההרוגים העזתים הם אנשי חמאס, הם פעילים של ארגון הטרור. לא אנחנו אומרים את זה, בנו אפשר לחשוד, אומר את זה דובר חמאס, ובכל זאת כל העולם, כולל העולם הערבי, כולל האירופאים, כולל השמאל הישראלי. כולל, זה ברור, כולל יהודים שנמצאים ברחבי העולם, כמו שראינו כאן את התמונות הנוראיות האלה מלונדון, מעדיפים להאמין לאיזשהו נרטיב לא קיים, ואפילו לא להאמין לדובר חמאס שבמילותיו הוא אומר, רוב רובם של ההרוגים הם אנשים שלנו, פעילים שבאו ליצור פרובוקציות. אני חושבת שמה שמדהים בסרטון הזה, שדווקא אותו בריטי, שאין לו כל קשר נוצרי. פה, נוצרי בכלל, הוא זה שמטיף ומהיר לאותם יהודים, וזה גם קצת מזכיר את מה שקורה כאן. יש לנו את חברי הכנסת מהשמאל שהם תומכים באותם מפגינים, ואומרים שלא צריך לראות עליהם, שבעצם מהרסייך ומרחיבייך, נכון? ממך יצאו. ובעצם זה מראה את כל התפיסה הישראלית שממשיכה. אומרים אור לגויים, אז פה יש אור ליהודים. כן, הנקודה ברורה.